מה קורה חברים? כאן איגורמן, בעוד סרטון חדש ומטורף. היום אני הולך לשחק רייבלס ברובלוקס עם בן דוד שלי. עוד מעט נגיד שלום, יש סופר פתיח מעריכה יש אישרה דיסקורד שאני הולך לשים קישור בתיאור אליו. אם זה לא לכם זה בכחול, פשוט תעתיקו. והולך להיות לי ובן דוד שלי 3 אתגרים שאנחנו הולכים לעשות. אתגר מספר 1, לנצח 5 פעמים. אתגר מספר 2, לתת 5 הריגות עם סנייפר. ואתגר שלישי, לעשות 3 הריגות עם סכין, שזה חפץ שיש לנו ברייבלס. ואנחנו ננסה לעשות את כל האתגרים האלו בסרטון אחד. אם אנחנו לא נצליח אז ב2 סרטונים. ונראה לי נתחיל ותירשמו לערוץ. בואו נתחיל. אלמוג, אתה מוכן לעשות את האתגרים, לעשות אותם בסרטון אחד? כן, יאללה, בואו נתחיל. יאללה, תתחיל לנו משחק בשייק. כן. איזה מעצבן לחכות. תקראו את המפה הזאת עם זה. עם זה, רד אחי למטה, תסתכל מה בחרתי. זה? לא, כן. אוקיי. ספר להם על שיטה כאן. אני הפעם לוקח ידיים, אני לא חושב שלוקח את הסכין כי זה... נכון, שיט, למה לקחתי את הסכין? יכול להיות שסכין יכול להגיע לשם בגלל שזה מהיר. הם לא כאלה טובים. טוב. אימא'לה, מה הוא עושה פה? איזה ג'אמפסקר. אתה רואה? מה קרה פה? לא הבנתי גם. אוקיי, אנחנו... בוא נראה אם זה מגיע. בסנייפרים, אנחנו לא חסרים בסנייפרים. אוקיי, לא. יש הגיע! טוב, תעלה בשקט שם, שתראו אותך. כנראה לא עלית בשקט. 3, 4. יואו, כמעט. טוב שלך, אחי, יאללה. 5 מתוך 10. לא, יש. לא מאמין. איזה גרוע, אחי. אתה מודע ש-RPG זה מה שאיף. כן. אימא'לה, אחי. לא! יש לי כוונת... אחי, מה? יש לי נקודה. וזה אחד המטורפים. מה יש לך? נקודה, קראתי נקודה וזה אחד המטורפים. ביי ביי. יש! הצלחתי! לא! לא הצלחתי. אני עשיתי את זה אפילו במקום לא ידעתי אם אפשר, אבל ניסיתי. או! 6 בתוך 10! איפה השני? תראו אותו מעשה לו ג'אמפסקר. לא, זה לא יראה לי. מה אני עושה? מה אני אמור לעשות? תצילו. אימא'לה, איזה ג'אמפסקר הוא עושה. טוב. 7 מתוך 10 בסנייפרי. איזה בקלאוד תגזאו. אופה, וואו, עשיתי את זה בכלל מושלם. אופה. יאללה, עכשיו שנה לי. אני פה. אומייגאד, 8. אנחנו יכולים... אוי, לא תפת לי.
שיט, אומייגאד, שרדתי. היא שרדתי גם. הוא שלח עוד RPG? כל פעם שהוא בא, תבוא לפה. עכשיו תישאר פה, מה זה? הנה הוא. תפסיק אותו. בוא, תהיה לך צד אחד. 9 מתוך 10 סנייפים וסנייפים. יצאתי עכשיו. ליאור, תגיד, אתה יודע שאפשר גם לעשות את זה מפה? אפשר גם לעשות את זה מפה. לא! איזה חרא, הוא הרס לי. הוא הרס לי. בוא. הרס לי. יש! יאללה. המשימה של הסנייפים? אנחנו לא יכולים להשתמש בסכין. למה בחרנו את המקום הזה? לא נורא. אתה יכול פשוט לבנות את הסנייפר, נגיד, אתה יודע, לבנות בסנייפר. זה לא היה נעים. זה יופי. לעשות הרבה סנייפרים. באמת שלא אכפת. הסנייפר כל כך כזה טוב. יאללה. אחד מתוך... מקום. יש מה? פורטלים בכל מקום. אני לא מבין איך אני מתפקד עם כל הפורטלים האלה. אוי לא, מטלפון, לא. שני, לא רק אחד. אחד. סכין? ניצחנו. אחי, אחד סכין למוח. שניהם טלפון? למה כל מי שמשחק רק טלפון? כרגע זה לא נראה שהם טובים. טוב. הנה הוא מתחשמל. הוא מתחשמל. אני רוצה שהייתי לפתור סיק. תן לי קצת לאקס משם. זה לא משנה, זה לא יעשה שנינו שוק. לא, בסדר. אני תפור מה זה? אחי, מה זה הרגתי פשוט שניהם עם סכין? אם אתה עושה שוקת זה לא עושה לי, מה קורה? זה לא הכל הזה. עשו את הפילטר הזה שכל טלפון יתנו בגלל שקשה מאוד לפגוע, אם קשה מאוד לפגוע כי קשה מה? אתה עושה נורמלי ככה זה לא כך. הייתם רוצים שנעשה לכם סרטון בפורטנייט? כבר עשיתי... אני מתכנן לעשות לכם סרטון
פמפקין פאי, פקינאי, פישי פושי. למה לקחת סכין? הייתי לוקח לפה, נו, נראה לי כפף ידיים. איפה אני אעשה? גם אני. טריפ, לא, רק הבן אדם, לא, יש לו בור. לא, את הנשק הזה. רק לא בור. טוב. מה עשית לי, אלוהים, מלא. עם בעלי... איפה הם? כאילו שכחתי עוד פעם להחליף בין פוטות, אבל בסדר, אני אוהב לסכין אותה. הסכין. אחד יצא, יש. פמפקין יצא. פמפקין פאי. יש מצב שהסרטון יגע מפה. לא, אבל הבן אדם שיש לו זה, מי שלא יצא, טלפון. צודק. יש! יאללה תפסד.